שלום לצופי, צופות, מאזינות, מאזיני רדיו מהות החיים ולשרי אריס, מה שלומך? בסדר, שלום מעשים, מה נשמע? בסדר, נתחיל במה שלומך, שאלה שאנחנו נוהגים לשאול מדי פעם או להתעמק בצד הנסתר ובמהות שלה. שלומך, מה מצב השלום בפנים? שלומי טוב, זו שאלה קצת מעניינת ומצחיקה, כי אני חושבת שהשלומי משתנה מדקה לדקה ומרגע לרגע, כמו האטמוספירה, וצריך ללמוד פשוט לזרום דרך התנודות ודרך המעברים. אבל שלומי טוב, תודה רבה. השלום טוב אך דינמי, את אומרת. דינמי מאוד. כן, כמו כולנו בתקופה הזאת. ואנחנו התכנסנו לתוכנית המיוחדת הזאת לרגל שנה לבדרך להתעלות ושלום פנימי, תוכנית שהתחלת בדיוק לפני שנה. עשינו ביחד את תוכנית המבוא, ומאז פגשת אנשי רוח, מורים, מטפלים, אנשים שמובילים דרכים כאלה ואחרות, שונים ומגוונים, וזה היה... כן, ובנקודת הזמן הזאת של השנה אנחנו עוצרים לאיזה סיכום ביניים, אז קודם כל, למה בחרת נגיד לעשות סיכום כזה? למה היה לך חשוב? אז קודם כל זה לא סיכום ביניים, זה סיכום. התוכנית הדרך להתעלות ושלום פנימי, זה תוכנית שבער בי לעשות, כי היה לי מאוד חשוב לראות, כמו שאנחנו רואים כל הזמן במהות החיים, שיש המון דרכים, והמון שיטות, ומורים, ומורות, וסדנאות, ושיעורים, וכל אחד יכול להביא מהגוון שלו את הדרך שלו להגיע לשלום פנימי ולהתעלות. וניסיתי להראות קצת, לתת טעימות על כל המגוון הרחב של מורים ומורות, גם בעברית, גם באנגלית, כדי לחשוף לאנשים את הדרכים, ושכל אחד יוכל לבחור. עכשיו, יש אין סוף, זה פשוט מדהים, אני יכולתי להמשיך עוד שנים רבות, ויהיו עוד מורים ועוד מורות ועוד אנשי רוח, ואנשים שעושים את זה מהשכל, מהמנטלי, או מהחווייתי, או מהרגשי, או רוחני, פיזי, כל מיני. יש כל מיני דרכים. אבל אני חושבת שעשינו תימות, ופה אנחנו נסכם את השנה, ונראה הלאה מה יביא מחר. כן, האמת שעשית את זה גם בשנה שהייתה לפחות בחציה מאוד מאוד מאתגרת. מבחינת מה שקורה בחוץ, ואי אפשר להתעלם מזה. זאת אומרת, דווקא בתקופה שבאמת הרבה אנשים התעסקו עם נושא של ריפוי וטיפול והתפתחות, ועלו הרבה שאלות לנוכח מה שקורה בעולם. אז זה פגש גם את זה באיזושהי צורה. נכון, ואני חושבת שגם בגלל זה אני החלטתי לסכם את השנה, ולסכם את התוכנית כמו שהיא נראית עד ליום זה, דווקא בגלל התקופה, כי אני חושבת שלפני זה, באמת היינו נפגשים באולפן, ועושים את השידור, וזה היה מאוד ייחודי, ומאוד יוצא דופן, כמו שאנחנו עושים כבר הרבה מאוד שנים, באולפנים של רדיו מהות החיים, ופתאום נכנסנו לתקופה, תקופה של הקורונה, אבל תקופה של הטכנולוגיה, שפתאום כל אחד עולה בזום, וכל אחד עולה בטימס, וכל אחד עולה ביוטיוב ובפייסבוק לייב, ובאמת פתאום מה שהיה מאוד ייחודי עבורי, הפך להיות מאוד מאוד מיינסטרים, וטוב שכך, ומי שרוצה להתעניין בדרך רוחנית, יכול למצוא אין סוף גם בארץ וגם בעולם של מורים ותכנים, וטוב שכך. בעצם זה קצת בהפוך על הפוך, מדד ההצלחה של דברים שלצורך העניין את מובילה לאורך שנים, ברגע שהם הופכים להיות נחלת הכלל, זה כמו אפשר לעבור לדבר הבא ולסמן על זווי, זה בהפוך על הפוך, ברגע שאתה יכול לשחרר, זאת אומרת שמשהו קרה עם זה בעולם.
נכון, זה מאוד מעניין, כי אני רואה את עצמי הרבה פעמים כפורצת דרך, כי הרבה פעמים אני רואה דברים הרבה לפני, ומובילה איזה דרך, ובאמת שזה מתחיל להיות מיינסטרים, אז לי אישית זה... זה עשיתי את שלי, זה פחות מעניין אותי, ואז באמת אני עוברת לדבר הבא, ואני בנקודה של התוכנית הזו, הספציפי, הגעתי למיצוי ולנקודה הבאה, ונראה מה הנקודה הבאה, תביא. היו דברים, את יודעת, את עושה דרך רוחנית הרבה מאוד שנים, נגעת, לא רק נגעת, התנסית בדרכים, בטיפולים, ואת ממשיכה. תמיד מנסה ובודקת, וזה מאוד מאוד יפה לראות שאת לא נצמדת. את יודעת, במזרח מדברים על היחזות, על הטאצ'מנט, ואת לא נאחזת בדבר כזה או אחר, את תמיד פתוחה, את תמיד מקשיבה, וזה, קודם כל זה נכח, כמי שכמובן צפה והיה חלק מכל התוכניות, זה נכח, ההקשבה הזאת, והרצון, העצמה ללמוד ולהעשיר גם אותך וגם את הצופים והמאזינים. ובכל זאת, האם גם בשנה הזאת הצלחת ללמוד משהו חדש בתוך המפגשים הללו? קודם כל אני חושבת שאני לומדת משהו חדש כל רגע. מי שפתוח ללמוד לומד כל הזמן, אין דבר כזה לעצור למידה. למידה זה התפתחות, והתפתחות זה למידה, וזה ongoing, זה סוג של תנועה. אני רק רוצה אבל לדייק, ונכון מאוד שהיום אני לא נאחזת, וזה כיף שאני לא נאחזת היום, אבל אני למדתי לא לאחז דווקא ממקום שכן נאחזתי. זאת אומרת, היו לי שנים שהייתי באיזה דרך מסוימת, וגם כשידעתי שזה הגיע למיצוי, היה לי מאוד קשה לשחרר, ואני חושבת שזה טבעי להרבה אנשים, במיוחד אם זה משהו טוב, אם אתה מרגיש שאתה במקום טוב ובמקום נוח, לא פשוט לשחרר. אבל פה נכנס העניין של להיות מחובר לנשמה שלך, ולהיות מחובר לתדר, לצליל וייחודיות של עצמך, ולדעת מה מדויק לך בכל רגע. ואני חושבת שעם הזמן שלמדתי להקשיב לעצמי יותר ויותר, למדתי גם לשחרר יותר ויותר מהר. היום אני יודעת שאני יכולה ללמוד משהו חדש, ואם פעם היה לוקח לי שנים שהייתי מאוד אומרת לעצמי, זה בגלל שאני נאמנה לאיזה שיטה, או לאיזה מורה, או איזה מורה, היום אני יודעת שגם אם זה היה פעם אחת, והרגשתי שזה לא מדויק לי להמשיך, אז אני לא אמשיך, אני אגיד תודה רבה על מה שלמדתי, ותמיד לומדים משהו, ואני אמשיך הלאה. אז, אבל כל אחד יש לו את הדרך שלו ואת הטיימינג שלו. הבאת המון המון צבעים בתוכניות הללו, המון סוגים של מטפלים, באמת כל אחד בא מזווית אחרת. אז כמובן שברמה של המכנה המשותף, הם מתחברים לאג'נדה שלנו, קודם כל במהות החיים, שהכל מתחיל בתוכן. זאת אומרת שהם מלוא האחריות על התודעה שלנו, ועל היכולת שלנו ליצור את המציאות. ואני כן רוצה לחבר את זה דווקא למה שקורה בחוץ, זאת אומרת, כי אתה יודעת, זה העלה להרבה אנשים שאלות, אפרופו דרך שהם בחרו והתפתחות וכולי, איך אני משפיע על מה שקורה בחוץ, ואיך מה שקורה בחוץ משפיע עליי, כל הדיאלוג הזה, שהרי כולנו נכנסנו לסערה שאנחנו לא כל כך יודעים לאכול אותה, מצב של חוסר ודאות. ואני רוצה קצת לשאול באמת בתהליך שלך, בדרך שלך, גם דרך המפגשים האלה, וגם בכלל, עוד קצת אולי לעזור לנו להתמקד איך את, כבן אדם שעושה באמת דרך כל כך עמוקה והתפתחות ומחויבות פנימית, מוחלטת לנאמנות הזאת, לכל הפנימי, עומד, מסתכל על מה שקורה מסביב, וסתם, מעניין אותי אפילו קצת הדיאלוג הפנימי. אז קודם כל, עוד לפני ההסתכלות החיצונית, אני רוצה לדבר קצת על המגוון של האנשים שראיינתי, כי זה, אתה מדבר על כל המגוון הרחב, וזה מאוד הצחיק אותי לאורך כל השנה, שקיבלתי פידבקים מאנשים בסביבה שלי, שאמרו, זה תודעה יותר מדי גבוהה, אנשים לא יבינו.
או זה תודעה יותר מדי נמוכה, זה כמו כיתה א'. זאת אומרת, המגוון של זה מאוד הצחיק אותי, ותמיד אמרתי, וטוב שכך, וטוב שכך, כי מה שמתאים לאחד לא מתאים לשני, ולפעמים זה יכול להיות תודעה מאוד מאוד גבוהה, וזה מתאים לאנשים כמו שאנשים ברמת אוניברסיטה, או יש אנשים ברמה של כיתה א', ב', ג', וזה נורא מצחיק, זה נשמע ברוחניות, הרבה פעמים חושבים שזה נשמע מתנשא, אבל זה ממש לא ככה, כי זה כמו שיש שלבים בהתפתחות, בלמידה שזה בית ספר, שאנחנו מתחילים בגן חובה ועולים לכיתה א' וב' וג' ותיכון ואוניברסיטה ודוקטורט ופרופסורה וכולי, יש אותו דבר ברוחניות. וכל לבל, כמו שמורה בכיתה א' מתאימה לתלמידים בכיתה א', ופרופסור באוניברסיטה מתאים לסטודנטים של באוניברסיטה, זה אותו דבר ברוחניות, וכל אחד יכול למצוא את הדרגה שמתאימה לו, וכל דרגה מדויק למי שלומד בדרגה המסוימת הזאת, עד שהוא עולה כיתה לעוד רמה. אז זה קודם כל על המגוון. על ההסתכלות החוצה, אני חושבת שכל מה שקורה לנו מחבר אותנו לעצמנו. וכל עוד שאנחנו מסתכלים החוצה ומחפשים את הפתרונות בחוץ, בעיניי שם הבעיה. אני חושבת שכמה שיותר אנשים ייקחו אחריות אישית ופשוט יחליטו, לי יש שאלה מאוד פשוטה תמיד, איזה בן אדם אני רוצה להיות? אוקיי? אם אני מוצאת את עצמי מאשימה, מסתכלת החוצה ומאשימה, או מוצאת את עצמי כועסת, אז אני עוצרת ואני אומרת, רגע, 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 איזה בן אדם אני רוצה להיות? אני רוצה להיות בן אדם שלוקחת אחריות, אני רוצה להיות בן אדם ששלב ושמח ומשפיע לטובה, אני רוצה להיות בן אדם בריא. זאת אומרת, זה דברים זה שאלה של אדם לעצמו. עכשיו, ברגע שיהיה מסה קריטית של אנשים, שהם פשוט בני אדם יותר טובים לעצמם ולסביבתם, הכל יראה אחרת. אבל אנחנו חייבים לחפש את התשובות פנימה. זה הכל פנימה. וברגע שיהיה יותר ויותר אנשים, ויש יותר ויותר אנשים, זה מה שיפה, יש יותר ויותר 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 אנשים שמסתכלים פנימה ועושים את השינויים ורוצים להיות השפעה חיובית על העולם שלנו. נקודה מאוד מאוד חשובה, והאמת שמעוררת מאוד, ככה הרגשתי, ואני רוצה לחבר את זה באמת לעניין הזה של, אם אפשר, לעניין הזה קצת של הקורונה. המון שנים את מדברת על הרמוניה, הקבלה לקונצרט, לתנועה הרמונית. אני רוצה לחבר את זה לערבות. התמונה שאנחנו רואים בחוץ, בלי להישמע חלילה שיפוטיים או ביקורתיים, ממש לא, אלא ממקום של להתבונן על עצמנו, אנחנו כחלק מהפאזל. רציתי לשאול אם את רואה דברים שאולי יכולים לעזור לנו לראות קצת יותר טוב את עצמנו. הרי יש בקורונה דברים שהם, יש שם קטע, מה זאת אומרת? כשאני הולך עם מסכה ואני פוגש בן אדם שהולך בלי, אז אני אומר לו, אתה לא שומר עליי, אוקיי? כי אני בעצם, את מבינה מה אני אומר? זאת אומרת, הקורונה בעצם המסכה מגינה עליי כדי לא להדביק את האחר. זאת אומרת, היא מחייבת אותי לערבות, לחרוג מעצמי. ורציתי לשאול בנקודה הזאת, אם כבר, את יודעת, הגענו ככה, זו נקודה שאנחנו גם מתמוננים באמת על מה שקורה. את דיברת באמת על המקום הזה של האחריות, פנימה עם כל אחד וכולי, זה מתחבר לך מאוד למקום של הערבות ההדדית, נכון? זה מתחבר לי מאוד לערבות הדדית, אבל אני חושבת ש... תראה, אני מסתכלת על הדברים בפרספקטיבה שהיא, שקודם כל, כל מה שקורה בעיניי בא לטובתנו. זה בא להראות לנו שאין גבולות, שכולנו אחד, כולנו חלק מפאזל אחד גדול, כולנו חלק מהבריאה, בין אם זה האנושות, בין אם זה החי והצומח,
אחריות לא רק על עצמנו וסביבתנו, אבל אחריות על על החיות, על הפלנטה, על גאיה. זאת אומרת, זו פרספקטיבה מאוד רחבה, ואני חושבת שזה בא להראות לנו את כל הדברים האלה. רק מה, אנחנו עדיין במוד של שוב להסתכל החוצה, ואנחנו רואים בן אדם בלי מסכה וזה מרגיז אותנו, ואנחנו רוצים לחנך את הבן אדם. בעיניי אפשר רק לתת דוגמה אישית והשראה, דוגמה אישית, להזרים אור ואהבה. הדרך היחידי, בעברית זה יחידי? יחידה. יחידה, אוקיי. האנגלית זה שפת אם שלי, אז תסלחו לי. הדרך היחידה להביא לשינוי אמיתי, זה פשוט להזרים אור ואהבה. וזה נשמע נורא רוחניקי, אור ואהבה, אור ואהבה, אבל זה הרבה מעבר לזה. זה הרבה מעבר לזה. כי אני יכולה לבקש ממישהו, אפילו מישהו קרב אליי, תשים מסכה, תשימי מסכה, ולא מקשיבים. ואני אגיד את זה שוב, ולא מקשיבים. ואני כן שומרת, ואני כן שמה, ואני מבקשת שוב, ולא, ולא ולא. ומה קורה? מה שקורה זה אני מתעצבנת, אני באשמה, אני בעצבים, אני בכעס. אוקיי? אני יכולה לבקש, אני לא אומרת שלא או לא לדבר, אפשר לבקש, אבל מה לעשות? אי אפשר לחנך את כל העולם. ואז אנחנו צריכים פשוט להיות דוגמה אישית, להיות אחראים ולזרים אור ואהבה. זהו, גם אלה שמשחקים את התפקידים ההפוכים, יש להם תפקיד בתמונה הגדולה. כי זה בא ללמד אותנו, זה בא... כי לנו יש את הבחירה, האם אני הולכת לצאת החוצה, ולהשאים ולכעוס ולצאת מהאיזון, או האם אני הולכת להסתכל על הבן אדם ולסלוח, ולאהוב, ולהיות אחראי בו זמנית, לעצמי, לסביבתי. זה עבודה פנימית יומיומית. מה הלאה? מה את רואה קדימה ברמה של העשייה שלך, ברמה של הדרך שלך, ברמה של הרצונות שלך? או שאת בתקופה שאת פחות יודעת, וזה גם בסדר. אני חושבת שזה בדיוק הנקודה, שהאנרגיה מאוד מאוד השתנתה. אז אם לפני 20 שנה אפשר היה לחזות את העתיד, וכשאני מדברת ברמה הרוחנית, אז ברמה הרוחנית יכולתי ממש לראות בתמונות מה הולך לבוא, או בתקשורים מה הולך לבוא. ואם זה ברמה העסקית או ארגונית, אז יש חזון, יש אסטרטגיה, יש תוכנית עבודה, יודעים לאן הולכים, ויש תוכנית ל-5 שנים, ל-10 שנים, ממש קדימה. היום האנרגיה השתנתה ואנחנו רואים את זה. אנחנו כל רגע לא יודעים מה יבוא מחר. עכשיו אפשר להגיד שזה בגלל X או בגלל Y, אני לא נכנסת פה ללמה זה. זה המצב. אני מסתכלת יותר ברמה האנרגטית. ברמה האנרגטית, אנחנו כרגע בזרימה, בתנודות, וזה כל הזמן משתנה. משתנה מרגע לרגע לרגע לרגע. הדבר שאני חושבת הכי מדויק היום, וזה משהו שאני עושה, וזה משהו שאני יכולה להמליץ באמת לכל אחד אחד, זה להתחבר לנשמה, להתחבר לצינור האור, לאני העליון שלי, וכל אחד יש לו את הניצוץ האלוהי, כל אחד יש לו את צינור האור ואת החיבור לנשמה. השאלה כמה הוא מזוכח, כמה הוא נקי. ופה העבודה. עבודה זה ממש לשחרר את הדפוסים, את הרגלים, את האמונות, את כל מה שתוקע אותנו, את כל מה ש... כל הרגשות היותר כבדים, לא פשוטים, מחשבות שלא מובילות אותנו לשום מקום, את זה לנקות, זה הניקוי, ולהתחבר יותר ויותר לאור ולנשמה. ברגע שאתה מחובר לעצמך, לנשמה שלך, אז כל יום הדברים המדויקים מגיעים. אז אתה שואל אותי, מה אני הולכת לעשות?
מה שיבוא. מה שיבוא, מה שאני ארגיש שהוא מדויק, אני מקבלת כל פעם הצעות לכל מיני דברים, גם ברדיו אתה יכול לראות שאתה מציע לי פעם זה לא, ופעם פתאום זה כן. אני שואלת את עצמי, מה מדויק, מה מדויק לי, מה מדויק לסביבה שלי, ולפי זה פועלת. את חושבת שגם שיטות טיפול או דברים כן אלה צפויים להשתנות בתקופה הזאת, שהיא כמו איזו תקופת תפר? אני מאמינה שכן, וזה גם חלק מהסיבה שאני עושה את הסכימה הזאת או את השינוי הזה. אני חושבת שמה שפעם היה תהליכים מאוד מאוד ארוכים, אתה יודע, אני בעצמי הייתי בתהליכים שהיו שיטות של שנים, של כלים אנרגטיים, או הבנות מנטליות או רגשיות, או שחרורים, להוריד קליפות. זה היה עבודה שזיפית, של שנים ושנים ושנים, וזה תמיד היה עם ליווי של מורה או מורה או מטפל, הילר, whatever. אני חושבת שהעולם מבחינת הרטט שלו ומבחינת הטיימינג שלו הכל קורה מיידית. אני חושבת שאנשים יכולים לראות את זה, אתה חושב על משהו, אתה חושב על מישהו, הבן אדם מצלצל, אתה חושב על משהו, זה קורה. זאת אומרת, הדברים, מה שלקח שנים להתגבש לפני הכניסה לעידן החדש, היום קורה מיידית. ובגלל זה אני חושבת שגם השיטות, מי שיבחר בלעשות שינוי, היום יכול לעשות שינוי מאוד מהר, מאוד מאוד מהר. זה עניין של רצון, זה עניין של כוונה, וכמובן מיומנות, זה כמו ללמוד כל דבר, זה כמו חדר כושר. אבל אני חושבת שכן, השיטות השתנו והדרכים השתנו, ואני מחכה לראות, אני לא יודעת, זה כמו גילויים חדשים. כן, מה תומן העתיד בחובו, מה תומן כבר ההווה בחובו, כן? הדברים באמת קורים מהר, זאת אומרת שאת אומרת שטרנספורמציה עם ההנחת היסוד בעבר הייתה ש... זה עכשיו תהליכים של שנים, זה דברים שאם האדם בכוונה ובדיוק עם עצמו, הוא יכול להתפתח מהר. מהר מאוד, מהר מאוד. אבל אתה יודע, הבן אדם קודם כל צריך לרצות, הוא צריך לרצות, להתכוונן. ולנקות את הכלי, אגב, זה מה שאת מדברת עליו המון. לנקות את הכלי, אבל כמו שאני אומרת, הניקוי יכול לקרות הרבה יותר מהר עכשיו, והחיבורים יכולים לקרות הרבה יותר מהר. ויש המון אופציות, הכל פתוח היום. באמת הכל פתוח, יש כל הפוטנציאלים פתוחים. אנחנו עכשיו בוראים את המציאות שלנו. זה סוג של דף נקי. כמובן שיש עוד את השאריות שמתנקות, גם בבני אדם וגם ככלל, כאנושות. זה ממשיך להתנקות, אבל יש לנו דף נקי לבנות משהו חדש, וזה בידינו, בידיים של כל אחת ואחד מאיתנו. שנה עברית חדשה, סיכמנו שנה של תוכניות, ומשהו שאולי את רוצה לאחל לנו... לעצמך, לנו ביחד כחברה, כמכלול, כאנושות, you choose, כאילו, אשמח לשמוע. טוב, קודם כל אני מאחלת לכולם, באמת, לכולם בריאות, כאילו, בריאות, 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 וזה בריאות בכל המובנים, זה לא רק בריאות פיזית, זה גם בריאות נפשית, אני יודעת שהרבה אנשים כרגע נמצאים במצוקה, אז אני באמת מאחלת לכולם בריאות, שלווה, שמחה, ושיבוא עלינו כל הפתרונות. אני כל הזמן מתפללת שיגיעו הפתרונות לכל מה שאנחנו צריכים, בין אם זה תרופות למחלות, ובין אם זה אנרגיה חופשית לכולם, ובין אם זה מים חופשי לכולם, ובין אם זה לחיות, ובין אם זה... זאת אומרת, אני חושבת שאני מאחלת שהבריאה תתפקד בצורה המדויקת, שהטבע יודעת לעבוד בצורה טובה, אם לא נפריע לה. ואנחנו חלק מהטבע, אז אני מאחלת לכולם שנהיה מחוברים לטבע ונתחיל לזרים ולזרום בצורה נכונה, שהיא טובה לכל אחת ואחד ולכלל כולו.
תודה רבה, שתהיה שנה של בריאות ושנה טובה, ושל עשייה טובה למען הכלל, כמו שתמיד את עושה. כן. ותודה על הזמן ותודה על התוכנית, ואני מחכה לסדרה הבאה. אני לא יודעת אם יהיה סדרה, ויכול להיות אתה, כמו שאתה יודע, מדי פעם אני מדברת עם שדרנים שונים ברדיו מאות החיים, ומדי פעם צץ מישהו שרוצה או לראיין או להתראיין, ופתאום יש משהו מיוחד, ואני זורמת עם מה שבא ומה שמדויק. אז באמת... אני מאמינה שאנחנו ניכנס אוטוטו, עוד קצת, לתקופה הרבה יותר טובה, ומתפללת שכך יהיה. אמן. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם על הצפייה, על ההזנה. תודה.